היום, ד' בחודש ניסן, שנת תשס"ט, ה-29 במרץ 2009, אני סיגל הולצמן, מראיינת את הגברת שיינפלד שרה לבית קסל. הגברת שיינפלד נולדה בפיוטרקוב שבפולין בשנת 1939. הרעיון מטעם יד ושם ונערך בבית העדה. בוקר טוב, שרה. בוקר טוב. את ילידת 39, ואני אבקש ממך לספר לי את הידוע לך, ממידע מאוחר כמובן, על המשפחה לפני המלחמה. נתחיל בשמות, בבקשה. ובכן, הסבא שלי מצד אבא היה מאיר, והסבתא הייתה חנה, לבית שרמן. והסבא עסק במסחר, בברזל לתעשייה ולבנייה, והיו לו 7 ילדים, 4 בנות ו3 בנים. כולם היו נשואים, ושרדה בת אחת, חוץ מאבי, שחיה בארץ. אז מתוך 7 שרדו 2, אבא שלך ועוד דודה אחת. כן. אוקיי. ואף אחד מהצאצאים של הדודים, שום דבר לא נשאר מזה. היו בזמנו הרבה ילדים קטנים לכל הדודים בטח? כן, כן. הם כולם גרו בפיוטרקוב? אני חושבת, לפחות חלקם הגדול חיו ממש בחצרו של הסבא. אבא שלך נולד שם, נכון? הוא יליד פיוטרקוב. לא, הוא נולד בבלחטוב. אז הם עברו משם לשם? כנראה. כנראה. שוב, איפה נולד אביך? בלחטוב. מה את יודעת על המשפחה של אימא? הסבתא שלי, שמה היה אלטיינטה, זה סיפור מצחיק. היו שם 7 בנים, והיא הייתה בת הצעירה, בגלל זה גם קראו לה אלטה, כדי שהיא תשרוד, כי כל הבנות שנולדו נפטרו בגיל צעיר. ולה היו 4 ילדים, מהם שרדו 2. איך קראו לאמא שלך? לאמא שלי קראו פרניה, מרים. ולאבא איך קראו? חנוך גרשון. ההורים שלך נישאו בפיוטרקוב? כן. המשפחה של אמא הם גם בני המקום, נכון? כן, מפיוטרקוב. את יודעת, בוא נתחיל עם הסבא וסבתא מצד אבא. אמרת ששוב, הסבא מה עשה? הוא היה סוחר בברזל לתעשייה ולבנייה. איך היה המצב הכלכלי שלהם? הוא היה איש מאוד מאוד עמיד. ולמעשה, אני חושבת שהוא העסיק את ילדיו בתוך העסק. את לבנים הוא זימן סטודנטים שילמדו אותם בבית ושלח אותם לישיבות, והבנות למדו בבתי ספר. זאת אומרת, היה איש מאוד דתי. הבנים מקבלים חינוך ממש יהודי, לומדים בישיבות, וחוץ מזה הם מקבלים גם חינוך כללי, מה שנקרא? מסטודנטים, כן. את יודעת משהו על הסבא וסבתא מצד אמא? פחות או יותר מה הם עשו? מה? הסבא היה שען. מצד אמא. מקצוע שאנחנו כבר לא כל כך מכירים היום. כן, הוא היה שען. ולמשפחה של הסבתא הייתה איזו מסעדה. זה בערך מה שאני יודעת עליהם. מה את יודעת על המשפחה מבחינה יהודית באמת? איך הם ניהלו את הבתים שלהם מבחינה יהודית לפני המלחמה? הסבא והסבתא מצד אמא הם היו דתיים, כמו שרוב האוכלוסייה הייתה. הסבא מצד אבא היה מאוד דתי, היה שייך לאיזשהו פלג בחסידות, חסידי רדזין. והוא למעשה החזיק להם את החצר שם. ועד היום הם מכירים לא טובה על כך, וניסו להיות איתנו קצת בקשר. הוא תומך בהם, הוא תומך בחסידות הזאת. כן, הוא למעשה החזיק להם את החצר, והשם של האבא שלי הוא על שם הרבי המייסד, גרשון חנוך. את יודעת איך ההורים שלך מקיימים איך ההורים שלך מנהלים את הבית מבחינה יהודית, את יודעת? זה לא הייתה להם הזדמנות רבה.
לא היה הם היו להם מאוד זמן. צעירים, ופרצה המלחמה. וזמן קצר אחרי זה פרצה המלחמה. הם לא היו דתיים כמו הסבא. ואני חושבת שחלק מהבנים כבר היו קצת פורצי גדר, אבל מאחר שהוא היה פטריארך וכנראה די שתלטן, אז הוא שמר על המסגרת הזאת באדיקות רבה, ממש. הוא הקפיד על כל פרט. את יודעת, אם היו להם למשפחה לפני המלחמה קשרים עם פולנים, קשרים ממש חבריים או משהו כזה? אני מניחה שלמשפחה מצד אמא כן, למשפחה מצד אבא, אני חושבת שאולי רק קשרים עסקיים יותר. קשרים עסקיים עם פולנים. אוקיי. את יודעת אם הם סבלו מאנטישמיות לפני המלחמה? שמעת על זה משהו? את לא יודעת. אני לא יודעת. את יודעת אם למישהו מהמשפחה לפני המלחמה הייתה איזושהי זיקה לציונות, לתנועה הציונית? במשפחה של אמא שלי, הם היו בשומר הצעיר. הילדים היו בשומר הצעיר, ואבא שלי היה בהתחלה מכבי, אחר כך מה שהיה אחר כך חירות, איך הם קראו אז? התנועה הרוויזיוניסטית בתחילתה. בביתר, זהו. אבא שלך, זאת אומרת, אבא שלך היה בביתר, כן. אז הייתה זיקה ציונית. כן, כן. קשה להגיד שלא. כן, הוא גם ידע עברית כשהגענו לארץ. אבא. כן. מה עוד את יודעת למשל על אבא לפני המלחמה, על החיים שלו? הוא סיפר לך קצת אחר כך? את יודעת משהו? הוא סיפר שבנעוריו שלחו אותו מהבית לוורשה ללמוד בישיבה, וכנער בן 14 הוא היה צריך להתנהל שם בעיר הגדולה, הוא חי אצל איזו משפחה. היום זה נשמע לי תמוה לשלוח ילד בתנאים כאלה, אבל כנראה שהוא הסתדר די טוב וזהו. ויותר מאוחר הוא היה בצבא הפולני, הוא גויס לצבא הפולני. והיה בקשר עם עמך שם, זאת אומרת עם הפולנים שהיו מגויסים, מכל מיני שכבות. אז הוא היה מספר לפעמים כל מיני אנקדוטות, אבל לא ביותר מדי פרטים. באיזה שנה הוא ניסה עם אמך, את יודעת? את יודעת משהו על איך הם הכירו? הוא סיפר לך? הם יצאו הרבה שנים, והמשפחה של אמי לא הייתה כל כך מקובלת על המשפחה של אבי, כי הם לא היו מספיק דתיים, אבל בסופו של דבר הם ניסו. ואני יודעת שאחותה הצעירה של אמי עבדה אצלהם כמזכירה, אצל הסבא שלי מהצד השני. אז יכול להיות שההיכרות הייתה בדרך זו. אני לא יודעת בדיוק איפה הם נפגשו בפעם הראשונה. באיזה שנה הם נישאים? ב-38, אני מניחה. 38. 37 או 8, אני לא זוכרת. לא יודעת. ואת נולדת ביוני 39. כן. את יודעת משהו על נסיבות ההולדת שלך? את יודעת על זה משהו? כן, אני יודעת שנולדתי בבית, לא בבית חולים. ואבא שלי סיפר שנולדתי בקושי, ובחדר אחד עמדו והתפללו, ובחדר שני... התבצעה לידה. כן, זה סיפור כזה. מה את יודעת על אימא שלך, בתור בחורה צעירה? את יודעת עליה משהו? אני יודעת סיפורים מאנשים שהכירו אותה, וקצת מאחותה ומאמא. סיפרו שהייתה אישה מאוד יפה, ודודתי סיפרה שהיא הייתה מכינה לה את כל שיעורי הבית, היא הייתה מוכשרת בקטע הזה. אנשים סיפרו לי שהיא הייתה עושה להם כל מיני עבודות יד, היא הייתה נותנת להם מתנות מעשה ידיה. וגם עכשיו, לפני איזה זמן, נפגשתי באיזה אירוע במישהו שהכיר אותה, ואמר שהייתה מלכת היופי של העיר, וכשהיא חייכה להם, כשהם עברו על פניה, אז היא עשתה להם את היום.
נולדת ממש 3 חודשים לפני פרוץ המלחמה. נכון. ובואי נציין כאן, למי שרואה את העדות ולא יודע, פיוטרקוב זה המקום הראשון שבו הוקם גטו בפולין, כבר באוקטובר. הגרמנים שם סוגרים את היהודים בגטו. הצווים האנטי-יהודים הראשונים מתבצעים שם, הטלאי הצהוב, החרמות הרכוש, עבודות הכפייה וכו'. אחר כך משם מעתיקים את זה כבר לכל שאר המקומות בפולין. את יודעת משהו מסיפורים כמובן בדיעבד, את יודעת משהו, מה קורה איתכם בפרוץ המלחמה? היה איזשהו פרק שיש לי איזה זיכרון ארטילאי שאבא שלי, הייתה הפצצה, אני זוכרת קולות של הפצצה, ורצנו, אבא שלי לקח אותי מתחת למעיל שלו לאיזה מכרים פולנים. היינו שם איזה זמן, אני לא יודעת כמה, ואחר כך חזרנו למה שאחר כך היה הגטו, כי אני מתארת לעצמי שאז זה עוד לא היה גטו. את שמעת מאבא שלך על המעבר מהבית המקורי שלכם לגטו, או בכלל משהו על מה קורה בתקופה הראשונה של הכיבוש הגרמני? לא. הוא לא סיפר. לא. אני זוכרת בעצמי. מה שאת זוכרת, אבל זה כבר אמור להיות כבר קצת יותר מאוחר. נכון. לא, אני לא יודעת בדיוק. קשה להניח שאת זוכרת משהו מלפני 42. לא, אני עוד זוכרת, יש לי עוד איזשהו זיכרון מבית הסבא מצד אבא, שהיינו מתרוצצים שם עם בני הדודים. הייתה שם בחצר איזו סוכה כזה, מין כמו גזבו כזה. והיינו נכנסים ויוצאים דרך החלונות ורודפים אחד אחרי השני ועושים קולות של ירי. והיה איזה בן דוד שקראו לו יונה, ואני זוכרת שהיום שצעקו לו יונה קרא בין בום בום בום. זה היה איזה מין משחק ילדים, וכך אני יודעת שהיה בן דוד שקראו לו יונה. הבני דודים, אף אחד לא שרד מבני הדודים, נכון? לא, אף אחד לא. והייתה עוד בת דודה בשם שרה, שנולדה יחסית מאוחר להוריה, והם שמרו עליה כעל בבת עינה, ויום אחד עשיתי לה תספורת, ואת זה אני גם זוכרת. את יודעת מה קרה למשל עם העסק של סבא שלך? לא, אין לי מושג. עם הכיבוש הגרמני? אין לי מושג. אתם כולכם גרים בתוך הגטו, נכון? כן. ההורים שלך עבדו בגטו, את יודעת? הם עבדו לא בתוך הגטו, שלחו אותם אל מחוץ לגטו לעבודה. כולם היו יוצאים. בתוך העיר? את יודעת? חוטה קראו לזה. חוטה קרה, אני חושבת. זאת אומרת שההורים שלך, בזמן שאתם כבר סגורים בגטו, יוצאים לעבוד מחוץ לגטו. כן, מעבודות כפייה היו. איפה את? בתוך הגטו. עם סבתא? עם מי? לא. הילדים היו מתרוצצים שם לבד. היה איזה פרק זמן שהיה גן ילדים. אני לא יודעת באיזה שלב, אולי בשלב יותר מוקדם, היה גן ילדים, ואני זוכרת שהלכתי לגן הילדים הזה. מה את זוכרת מהגן ילדים? זוכרת? אני זוכרת שבאיזשהו שלב קיבלתי אמפטיגו בידיים, ולא היו אמצעים רפואיים, ואני זוכרת שהלכו לבית הסבא שלי וקראו כריכות של ספרים, וקשרו לי את הידיים לכריכות של ספרים כדי שזה לא ידבק. הזיכרונות הם כאלה אינטימיים. אני זוכרת ששיחקתי עם איזה נייר קרפ ולכלכתי איזה מיל לבן שהיה לי. לא דברים... את זוכרת רעב? או שאת יודעת על רעב שהיה בזמן כן, הגטו? בפירוש, כן. כי היינו מתרוצצים בתוך הגטו, אני זוכרת שלילדה היה איזה תפוח, והתלבשו עליה עם התפוח, לקחו לה את התפוח. זאת אומרת, הייתה איזה מלחמת קיום בין הילדים. והזקיפים מסביב היו מראים לנו איזה דברי מתיקה או משהו מנופפים, וכשהיינו מתקהלים, היו מכוונים אלינו את הרובים, ואנחנו היינו מתפזרים. מי היו הזקיפים האלה? אין לי מושג. את יכולה לזכור אם היו פולנים, גרמנים, שומרים? אין לי מושג.
זאת ממש התעללות בילדים רעבים, מה שאת מספרת כרגע. אבל זה מה שהיה. היו מסתובבים שם בין הגדרות, והיו מנפנפים, היו משועממים. כנראה היו מנפנפים באיזה... סוכריה או משהו? דבר מתיקה או איזה דבר מאכל, אני לא יודעת מה בדיוק, אני כבר לא זוכרת. וברגע שהיינו מתקרבים, הם היו מכוונים אלינו את הרובים ואנחנו התפזרנו. להם זה היה משחק. את זוכרת שזה משהו שחוזר על עצמו? כן, כן. כן, זה משהו שהיה חוזר על עצמו? כן, כן. ואתם הילדים כל פעם מחדש מנסים אולי, חושבים אולי תזכו בדבר מתיקה? כן, היינו מתקרבים, והוא היה מכוון את הרובה. את זוכרת למשל את המבוגרים מסתובבים עם טלאי צהוב? לא. אני לא זוכרת את הקטע של הטלאי. את זוכרת מגורים בצפיפות? אני זוכרת מגורים בצפיפות, אני זוכרת 2 מקומות מגורים. אחד שאני ישנתי בו מתחת לשולחן, בין הרגליים של השולחן, סידרו שם איזה קרש. ובכל פעם שהיו יריות או משהו כזה, אני הייתי בורחת לשם מתחת לשולחן. זה היה מחסה כביכול. ומקום מגורים אחר, שאני זוכרת אותו די בבהירות, את הסידור, זה היה איזה מין... לא יודעת אפילו אם לקרוא לזה חדרון, או חלק מחדר שהייתה תלויה שם מחיצה, ומעבר למחיצה חיה משפחה אחרת, זה כשכבר היה צפוף ממש. והייתי שם עם סבא וסבתא מצד אמא, ודוד ודודה. והם ישנו על מיטות קומותיים, ואני ישנתי על ארון שהיה שם בחדר. ושם היה מאוד צפוף. זאת אומרת, לא היה מקום שם לשום דבר, רק היה איזה ארון והמיטה הזאת ותנור קטן כזה גלילי. איפה הורייך באותה סיטואציה, את יודעת? לא. למה את גרה עם הסבא וסבתא ועם הדודים ולא עם אמא? לא, אני לא יודעת למה ואני לא יודעת איפה הם היו באותו... זאת אומרת, הם היו גם בגטו, אבל כנראה שלא היה מקום והיה צריך איכשהו לארגן את המשפחה. אני מבינה שהורייך היו מאוד צעירים, נכון? נכון. כשהם ילדים אותך. רואים לפי התמונות. זוג מאוד צעיר. נכון. כן. אמי הייתה קרוב ל-30 בגמר המלחמה, ואבי היה בן 32. בסיום המלחמה. כן, זאת אומרת 6 שנים פחות. את יודעת במה עבדו ההורים כשהם היו בגטו? או במסגרת עבודות הכפייה, את יודעת מה הם עשו ממש? לא באמת. נדמה לי שאבא עבד באיזשהו מפעל של עץ, דיקט או עץ או משהו כזה. את זוכרת גרמנים מסתובבים בגטו? כן, אני זוכרת שכשגרמנים הסתובבו בגטו היה צריך לברוח, היה צריך להסתתר. אנחנו מדברות כבר כנראה על האקציות. את זוכרת את הגרמנים כנראה כששמעו גרמנים, שמעו את כל הצעדים שלהם בפרוזדורים, על רצפות העץ, היה צריך להסתתר, היה צריך לברוח. וזה מגיל מאוד מאוד צעיר. באחת מהאקציות, אני שמעתי צעקות, ושמעתי קול של מגפיים גרמנים בפרוזדור. שהקול הזה זה משהו שסימן מבחינתך סכנה? סכנה. כן. שוב נזכיר, אנחנו מדברים על ילדה בת 3-4 לא יותר. בפירוש סכנה, פחות מ-4. פחות מ-4. פחות מ-4. זו בפירוש, זה כבר הפך לרפלקס מותנה. את שומעת מגפיים? שומעים את המגפיים האלה, צריכים להסתתר. ואני נכנסתי לסל כביסה, התחבאתי בתוך סל כביסה, שעמד שם, ומישהו בעט בזה, הפילו את זה, אבל זה לא נשפך החוצה למרבה המזל, וכשאנשים חזרו מהעבודה, קמה צעקה גדולה, חיפשו את הילדים לא היו, וגם אותי לא ראו ברגע הראשון, אבל כשהזיזו את הסל, אני נשפכתי החוצה, נרדמתי שם. את לבד הסתתרת, או שמישהו אמר לך להסתתר, את יודעת? לא, אני הייתי לבד. את היית לבד באותה סיטואציה, באותה אקציה? כן, אני הסתתרתי לבד שם. וזה למעשה סיפור ההצלה שלי. את יודעת את
תאריך פחות או יותר, על איזה אקציה אנחנו מדברים, את לא יודעת, אין לי אני מבינה. מושג. זאת אחת האקציות הגדולות נכון. בפיות ריקות. נכון, אני יודעת שלקחו, באותו מעמד לקחו הרבה ילדים. בעיקר ילדים לקחו? ילדים. זאת אומרת, המבוגרים נמצאים בעבודה. כן, ובאו ואספו את הילדים. מה קרה לילדים האלה, את יודעת? אין לי מושג. אני לא חושבת שמישהו מהם שרד. אז את פשוט מחליטה בעצמך, ילדה שעוד לא בת 4, להסתתר בתוך סל כביסה. קשה, את יודעת, קשה לקלוט את זה, קשה להבין את זה. לא, משום שתחושת הסכנה הייתה כל כך מובנית, שברגע ששומעים את הצעדים האלה, זה אומר שיכול להיות שהיו כבר אקציות קודמות ואספו ילדים, ויכול להיות שהמבוגרים כבר דיברו על זה, אני לא יודעת. את זוכרת הרגשת בדידות למשל מהסיטואציה הזאת? מה, מבחינה רגשית, מה את זוכרת? פחד. פחד. מה שאני זוכרת זה פחד. את יודעת כמה זמן את היית שם לבד? לא. אני נרדמתי שם. ואת זוכרת את השלב שבו את מתעוררת, שהמבוגרים כבר סביבך? אני זוכרת שהייתה מהומה גדולה, ומצאו אותי, אז הייתה שמחה גדולה, וזהו. את ממש הצלת את עצמך בעצם. כן, כן. זה סיפור ההצלה שלי הגדול למעשה. אוקיי. ואחר כך באיזשהו שלב נשלחנו למחנות, הפרידו את הגברים מהנשים, והגיע לידי פעם איזשהו אלון שאמר שהייתי הילדה הכי צעירה בגטו שנשלחה למחנות. בשלב הזה, מי מהמשפחה שלך עדיין בחיים, את יודעת? אחות של אימא שלי נשלחה לטרבלינקה. זה גם כן היה סיפור שאני לא הבנתי, כי מישהו סיפר שאספו תמונה שלה. והתמונה שרדה, התמונה ישנה. ואני לא הבנתי, מה זאת אומרת, איך אפשר, שהיא זרקה את זה מהרכבת? איך אפשר לאסוף תמונה קטנה כזאת, תמונת פספורט, כשמישהו זורק אותה מהרכבת? בדיעבד, כשקראתי את הספר של ישראל לאו, של הרב ישראל לאו, אז הוא כותב שם שהם ישבו על איזושהי גבעה וחיכו, כשעשו את המשלוחים, הם אספו מכתבים ודברים שאנשים זרקו מהרכבת. אז כך זה התברר לי שנים רבות אחר כך. לא הבנתי, מה זאת אומרת, היא זרקה מהרכבת תמונה כזאת, אז איך זה הגיע דווקא לידינו? הדודה הזאת שנשלחה לטרבלינקה, איך קראו לה, את יודעת? כן, פייגה. פייגה. פייגושה. היא נרצחה שם. כן. היו לה ילדים? היו לה... לא היו לה ילדים, היא הייתה צעירה. הסבא והסבתא שלי וכל האחים והאחיות של אבא שלי שהיו שם, כולם נשלחו. לטרבלינקה. כן. את מדברת על סבא וסבתא מצד אבא. אבא, כן. בואי נזכיר שוב את השמות שלהם, של הסבא וסבתא האלה. מאיר וחנה, קסל. הם נשלחו לטרבלינקה באותה אקציה שבה את מסתתרת, את יודעת? לא, אני לא יודעת. אני גם לא יודעת אם הם נשלחו יחד או לא נשלחו יחד, אבל אני יודעת את יודעת שרוב המשפחה נרצחה בטרבלינקה? אני חושבת... זה מה שידוע לך. לא, אני לא ממש יודעת, אבל חלק בטוח. אז סבא וסבתא, עם רוב הילדים שלהם, גורשו לטרבלינקה. נשאר אבא שלך. אבא שלי ואימא שלי. ואימא שלך. ועוד דודה אמרת. אח ואחות של אימא שלי נשארו גם. וסבתא שלי כמובן. אוקיי. ממשפחה מאוד מאוד גדולה, נשארתם מאוד מעט. מעט אנשים, והם נשלחו למחנות. אוקיי. מה קורה? את נשארת צמודה לאימא? אני נשארת עם אימא. האמת היא עד כמה שאני יודעת, הרכבות יצאו יחד, והפרידו אותם בדרך באיזשהו שלב. זאת אומרת... עשו הפרדה בין גברים לנשים? עשו הפרדה בין גברים ונשים, היו בקרונות שונים, ובאיזשהו שלב הפרידו בין הקרונות, ונשים נשלחו לצד אחד, וגברים לצד אחר. עכשיו, יש לי איזה זיכרון מהרכבת הזאת. אני זוכרת שהיה מאוד צפוף, ואני ישבתי שם והסתכלתי דרך איזשהו חרך,
והיו תמונות שראיתי שעברו על פניי, היה איזה, אני זוכרת איזה מבנה קטנטן, אני לא יודעת אם זה כזה מין מדונה שעמדה בדרך, מין מבנה עם גג קטן. דברים שחלפו על פניי בזמן שנסענו, אני לא יודעת כמה זמן הלכה הנסיעה. אבל אני זוכרת תחושה של צפיפות ומחנק ואי נוחיות גדולה. עד שהגענו לרוונצבריק. באיזו שפה את מדברת עם אמא שלך? פולנית. פולנית? כן. את זוכרת גם יידיש סביבך? או לא. רק את הפולנית? אנחנו לא דיברנו יידיש. אמא מסבירה לך משהו? את זוכרת איזשהו הסבר, איזשהו... אני לא זוכרת. לא זוכרת. היא מאוד דאגה לשרידות שלי, ולפעמים זה היה מקומם אותי, אבל לא. את זוכרת אולי באיזה עונה הייתה הנסיעה הזאת? זה היה קר, היה חם? לא זוכרת. את זוכרת את הפרידה מאבא? את זוכרת... אני מתארת לעצמי שזה לא היה בחורף, משום שראיתי ירוק דרך... כשאני חושבת על זה, ראיתי ירוק דרך ה... אבל אני לא יודעת בבירור. את זוכרת את הפרידה מאבא? לא, לא זוכרת. לא זוכרת את הפרידה מאבא, ואני זוכרת ברוונצבריק, כשהגענו לשם, הכניסו אותנו לאיזה מין מקלחות כאלה. כולם היו צריכים להתפשט. לקחו מכולם את החפצים האישיים שלהם, גילחו את הראשים, נתנו להם איזה שהם בגדים חלופיים, משהו. גם לך? גם את השיער שלך גילחו? את השיער שלי גילחו, אבל את השיער של אמא שלי לא גילחו. ומישהו אמר לי, זה היה משום שהייתה יפה, אבל אני לא יודעת. זאת אומרת, אני לא יודעת בבירור מה הייתה הסיבה, אבל את השיער שלה לא גילחו. זאת אומרת, בסיטואציה הזאת, את עומדת עם שאר אנשים, שוב נזכיר, ילדה שאולי עדיין לא בת 4, ואת כן, רואה, אני זוכרת את זה, אני זוכרת ספסלים, כן, כן. יושבים על הספסל, על כיסא כזה, ועושים את התספורת, אני זוכרת את זה. מגלחים את הראש. את זוכרת גרמניות שם, גרמנים שם, משהו כזה? לא יכולה להגיד, לא יודעת. את זוכרת את עצמך בוכה באותה סיטואציה? לא. הייתם אחרי נסיעה קשה? אני לא זוכרת את עצמי בוכה. סבתא שמה איתכם? לא. את עם אמא רק? רק עם אמא, כן. והיה עליי איזה תרמיל צד קטן שלא לקחו אותו, והיו בתרמיל תמונות דווקא. תמונות משפחה. שאמא שלך, זה תרמיל שאמא שלך ארגנה אותו מן הסתם. כן, וזה מה שהיא שמה עליי, ואת זה לא לקחו, וזה נשאר. ואחר כך אני זוכרת צפיפות גדולה בתוך הצריף הזה שהיינו בו. בצריף המגורים, את מדברת, כן. את יכולה לתאר את צריף המגורים, את זוכרת? כן, אני זוכרת משהו די אפלולי כזה, ומין מיטות שקראו לזה פריצ'ות, אני לא יודעת. דרגשים. ושכבו סמוך אחד לשני. בקומות? בקומות, מאוד צפוף. והיה מסדר בוקר, אנשים היו חייבות לצאת החוצה, והילדים היו בפנים. והיו אומרים כל בוקר, זאת אומרת, הרמקולים הודיעו אחטונג, אחטונג, וגם היום כשאני בשוויצריה או באיזשהו מקום דובר גרמנית, כשעושים לי אחטונג, אחטונג, זה מקפיץ אותי. זאת אומרת שכשיש מסדרים, הילדים נשארים בפנים. בפנים, אבל במסדר. מה זאת אומרת? היו צריכים לעמוד בסדר מסוים ולהגיד Good morning, Frau Aufsehen, שהייתה שם איזה אחראית על, אני לא יודעת מה, על הצריף. אחראית על הצריף? כמה ילדים היו שם? את יכולה להעריך? לא, אבל היו ילדים. היו ילדים? כן. זאת אומרת, הצריף הזה זה צריף של נשים וילדים. כן. והיה חג המולד שם. עכשיו אני כן יודעת. היה חג מולד, אז אני לא יודעת מתי הגענו לשם, אבל היה חג מולד. כי אני זוכרת שקיבלנו מהצלב האדום, קיבלנו מתנות, כאילו. מה קיבלתם? אז קודם כל קיבלנו איזו גבינה מסריחה, ואני יודעת שהייתה מסריחה, קראו לזה שטינקייזה. ואכלת את זה? מן הסתם, הייתי אוכלת הכל, גם נעלה.
אני קיבלתי איזה כובע קטן, וילדה אחרת קיבלה כפתור על חוט, שהיו מסובבים כך, ואני נורא הצטערתי שאני לא קיבלתי את הכפתור על החוט. ואימא שלי אמרה לי שאני אהיה בשקט ולא אבלבל את המוח, משום שסבלתי מדלקות אוזניים, וזה... היה חשוב. זה היה חשוב, הכובע הקטן הזה היה חשוב מאוד, לשמור על האוזניים. ואימא שלי הייתה יוצאת כל בוקר לעבודה, אני חושבת שהיא עבדה משהו באיזה שדה של תפוחי אדמה, או משהו מהסוג הזה. הייתה מביאה לפעמים קליפות תפוחי אדמה, ופעם הביאה תפוח אדמה, ופרסה את זה לפרוסות, ושמה על פרוסת הלחם ההבשה הזאת שקיבלנו, וזה היה מעדן. את זה אני זוכרת. את זוכרת גם את הרעב כתחושה ממש... כן, משום שהיינו מוכנים לאכול הכל. את זוכרת את עצמך בוכה מרעב? בוכה לאמא? לא זוכרת. אני לא זוכרת את עצמי בוכה בכלל. לא? לא זוכרת את עצמי בכלל בוכה. תגידי, ומי שומר עלייך בזמן שאמא עובדת? אף אחד. אני לא זוכרת שום ארגון. הילדים ביחד? הילדים נשארים ביחד בזמן את זוכרת את עצמך משחקת עם ילדים אחרים בזמן שאמא בעבודה? אני זוכרת את המשחק הזה עם הכפתור זה המשחק היחיד שאת זוכרת? אני זוכרת קצת, לא, אבל זה היה כבר יותר מאוחר בברגן-בלזן, אני חושבת. איזה שהן שיחות על תפוזים ועל ארץ ישראל, אבל זה אני חושבת שהיה כבר יותר מאוחר. באותו הקשר של משחקים, את זוכרת משחקים גם בגטו? במה אתם משחקים? את סיפרת על ילדים שמתרוצצים, מתקרבים לזקיפים. סיפרת על הבן דוד יונה הזה שהייתם... כן, אז זה מיני משחקים כאלה, לא... אתה זוכרת יותר מזה? הייתי באיזשהו גן ילדים, וסיפרתי לך ששיחקתי עם נייר קרפ מתחת לברז, ולכלכתי את הבגדים, וזו הייתה טרגדיה, כי לא היה לזה תחליף. אז נזפו בי, אני זוכרת שנזפו בי על הדבר הזה. ואני זוכרת שהיה איזה עניין... שהייתי כל כך שקועה במשחקים, כשהייתי משחקת, הייתי כל כך שקועה במשחקים שהיה צריך ממש לגרור אותי מתוך הדבר הזה, ולא... ואחר כך משם, באיזשהו שלב, מרבנסבריק. אני רוצה עוד לשאול כמה שאלות על רבנסבריק. סבתא שלך גם הגיעה לרבנסבריק, נכון? כן, אבל לא יחד איתנו. אבל לא, היא נמצאת לא היה לנו בצריף אחר, קשר, אין כן, קשר. לא. זאת אומרת, המבוגר היחיד שקרוב אלייך זאת אימא שלי, כן. בתקופת רבנסבריק. נכון. את זוכרת מבוגר אחר שמנסה לתפוס עליי חסות, לעזור לאימא בטיפול בך, או משהו כזה במחנה? לא, אני זוכרת שאימא טיפלה באנשים, היא עזרה להם בכל מיני קטעים, אני לא יודעת אם השיער כבר צמח להם או זה, היא עזרה להם להסתפר, היא עזרה להם... את זוכרת קינים שם? קינים זה היה חלק מהחיים. לא היה מצב שלא היו קינים ופרושים ואני לא יודעת מה עוד. היו יושבים ופולים את הקינים האלה. זה אני זוכרת את אמא שלי יושבת ומנסה להוציא את ה... את זוכרת את המפגשים עם אמא אחרי העבודה? שאמא חוזרת מהעבודה, את כן, אני זוכרת שקודם כל זה היה אוכל. אז זה היה מפגש חשוב, כי זה היה אוכל. מה שאת אומרת, שאמא כנראה מבריחה אוכל לתוך הצריף, מה שהיה אסור. קצת, כן. וכשהיו מחלקים את האוכל, אני זוכרת שזה היה די לוחמני לקבל את המנה המועדפת עם החתיכת קולרבי בפנים, או בלי חתיכת קולרבי בפנים, או מה שזה היה שם. היו מביאים איזה סיר עם אוכל, עם מרק, משהו. את בתור ילדה לא מקבלת איזה אקסטרה, איזה משהו יותר מיוחד? לא. אני זוכרת שהיה לחם, והיינו אוכלים את זה במשורה לאט לאט, כדי שזה יימשך הרבה זמן. את בעצם... ואמא שלי כנראה הייתה מוותרת דרך קבע על חלק ממנות האוכל שלה לטובתי. טוב, את בשבילך. כן. את בעצם, אם אנחנו ניכנס רגע לנושא הזה של המזון, בעצם מגיל מאוד מאוד צעיר, עוד מאז שאת תינוקת בגטו,
את כבר סבלת כנראה מרעב. כן, רעב זה היה חלק מהחיים. זה היה חלק מהחיים מאז שאת תינוקת. חלק מהחיים, כן. רעב זה היה חלק מהחיים. עד סיום המלחמה זה משהו שמלווה אותך. כן, כן, זה היה חלק מהחיים, לגמרי. את היית בריאה כל התקופה שלך בראבנסברג ובגטו, את יודעת? אין לי מושג. הנה, אני יודעת שהיו לי דלקות אוזניים, שסבלתי מכאבי אוזניים. אבל חוץ מזה אני לא יודעת. כשאתם בראבנסברג את מסתובבת שמה, או שאת כל הזמן בצריף? את קצת רואה דברים שמה? לא, אני לא זוכרת. לא זוכרת. את זוכרת איזשהו חג יהודי שנחגג שם בראבנסברג? אמרת שאת זוכרת את חג המולד להבדיל. כן, לא, לא זוכרת. שבת, איזה משהו אחר שקורה, יום כיפור, לא. לא זוכרת. לא זוכרת שום חג יהודי. ומהגטו, יש לך איזשהו זיכרון? לא. לא. יש לך עוד איזשהו זיכרון מראבנסברג? לא, אני רק זוכרת, יש לי תמונה בראש שאני רואה את אמא שלי חוזרת מהשדה, ואם היא מחזיקה איזשהו דבר אוכל, אז זו חגיגה גדולה. האחראית על הבלוק, היא הייתה גרמניה, את יודעת, או יהודיה? אני חושבת שגרמניה, כי עצם העובדה שהיינו צריכים לקדם את פניה בגרמנית, אז אני יוצאת מתוך... גם שם את מפחדת מהגרמנים? כן. זה כבר היה מובנה. זה כבר היה מובנה. מהאנשים האלה את מפחדת? כן, כן, כן. כל מה שקשור לגרמנים, ואני זוכרת שהיו מכים. היו מכים. אנשים, אני זוכרת. גם ילדים קיבלו מכות? אני לא זוכרת. אבל היה פחד, אז יכול להיות שמדי פעם היו מחטיפים למישהו סטיר. ואני זוכרת שכשצפינו במסדרים האלה, בחוץ של אנשים, אני זוכרת שהיו נשים שהיו צונחות. אני זוכרת שהיו צונחות. מדי פעם מישהי הייתה צונחת שם בתוך המסדר הזה. את הבנת, כשאתם הייתם שם במחנה שאת יהודייה, ושהיהודים נרדפים, את הבנת את הקונספט, את ה... כן, אבל זה נראה לי טבעי, זאת אומרת, זה היה ברור לך שזה... זה המצב, כן. זה המצב. שהגרמנים יכולים לעשות בנו, כתוב ביניהם, בכלל לא צריכים לתת את הדין על שום דבר. זאת אומרת, עוד לא ניתחתי את זה בצורה כזאת, אבל זה היה חלק מהחיים. איזה בגדים היו לך שם בראבנסברג? לא זוכרת. את זוכרת את אמא מקלחת אותך? לא. לא זוכרת. אני זוכרת בגטו, כן, בתור גיגית, אני זוכרת שכן. אבל בראבנסברג לא, אני לא זוכרת. את זוכרת את עצמך שואלת את אמא איפה אבא? לא. איפה סבתא וסבא? אני לא זוכרת שיחות, לא זוכרת שיחות בכלל. אני חושבת יש לי רושם, יכול להיות שאני טועה, שהכל היה רק קיומי, על הרמה הקיומית. לא היו סיפורים, לא היה, לא... ואני יודעת שבאיזשהו שלב אני בכלל הפסקתי לדבר. בראבנסברג? לא, בבלגן. יותר מאוחר? כן. את זוכרת את עצמך אבל צוחקת אולי? או משהו כזה? לא. גם לא. לא. גם אין לי שום קונספט של זמן, כמה זמן עבר מעד. את יודעת רק שאת היית בגטו ושהיית בראבנסברג ואחר כך בברגן בלזן, כן, נכון? כן, לא, אין לי שום תחושה של זמן וודאי לא ידע. שאלתי אותך קודם אם את זוכרת עוד ילדים בראבנסברג. הרי היו שם עוד ילדים. כן, לא, אבל אני לא זוכרת אותם כאישיות. זאת אומרת, אני זוכרת תמונה כללית של ילדים שעמדו במסדר, אבל אני לא זוכרת מישהו ספציפי. תינוקות קטנים את זוכרת? לא. נשים בהיריון? לא, לא, אני לא יודעת אם זה היה... משהו שהבנת בכלל אז. כן. כשאת חושבת על זה היום, אחרי שאת גם נעשית אימא בעצמך, היום את כבר סבתא. מה את חושבת? ממה היה מורכב עולמך אז? ילדה בת 3-4 שם במחנה. רק שרידות, זה הכל. רק לאכול?
רק שרידות. לשרוד. כן, שום דבר אחר. לא נראה לי שעוד משהו העסיק אותי, אני לא יודעת. לא זוכרת, קצת שיחקנו, כמו שאמרתי, כשקיבלו את המתנות האלה לקריסמס, אז רציתי לשחק, אבל אין לי שום זיכרון. יש לך זיכרון של התנהגות גרמנית אנושית שם בראבנסבריק? לא. או בכלל מישהו מהסגל? לא. לא, ממש לא. ומשאר היהודים? את חושבת שהייתה חמלה כלפייך כי את היית ילדה כל כך צעירה בסיטואציה הזאת? אני לא זוכרת, אני חושבת שאמא שלי פשוט גוננה עליי ולא נתנה גם לעולם מסביב להתקרב אליי יותר מדי. כשהיא הייתה באזור, אני הייתי טאבו. כשאת חושבת על אימא שלך, על הסיטואציה הזאת של להיות אימא בכאלה תנאים. נראה לי בכלל בלתי אפשרי. אבל זה כל הסיטואציות האלה הן כאלה. איך אפשר בכלל לנהל איזושהי מערכת חיים כשאת רואה את הילדים שלך גובים ברעב ולא נהנים משום דבר שהעולם יכול להציע. אני מבינה שהמקום הבא שאת זוכרת הוא ברגן בלזן. כנראה אתן מועברות משם לשם. את יודעת מה עובר מאחורי העברה הזאת? יש לך מושג? לא. אני חושבת שפשוט תש כוחם של האנשים והעבירו אותם למחנה השמדה, זהו. את זוכרת את הנסיעה לברגן בלזן? לא, אבל אני זוכרת איכשהו את הכניסה לשער. אני זוכרת שהיה קר. אני זוכרת כניסה דרך מין שער ברזל, והכניסו אותנו לצריפים, הפעם לא בקומות, על הרצפה. ישנו על הרצפה והייתה איזו מין מחיצה קטנה בין השביל המרכזי למקום שאנשים ישנו על הרצפה בצפיפות איומה. ישנו רגליים לרגליים, משני הצדדים, רגליים לרגליים. והיו עוד ילדים, אני זוכרת שהייתה עוד איזו ילדה, ואני זוכרת שגם היו מביאים את האוכל מתישהו. ויש לי זיכרון שכל יום היו מוציאים את הגוויות החוצה. את זוכרת שזה עושה עלייך איזה רושם גוויות? לא, זה היה מובן מאליו. זה היה חלק מהחיים. כל יום היו מוציאים את אלה סליחה על הביטוי, התפגרו במשך היום או במשך הלילה. היו מוציאים אותם, היו תופסים אותם בכתפיים ברגליים ומוציאים אותם החוצה. זאת אומרת, התמותה שם גבוהה מאוד. מאוד, כן. כל יום היו מוציאים... ואת ואמא בריאות? בריאות לא, אמא שלי לא הייתה בריאה, אבל וגם אני לא. את יודעת. אבל לא הייתי מודעת לזה, כן. מה היה לך, את יודעת? שחפת, טיפוס. זה מסתבר אחרי המלחמה, נכון? מה בדיוק היה? זאת אומרת, אתם חולות שם. כן, כולם היו חולים בטיפוס, כולם היו חולים בטיפוס. התמותה הגבוהה היא מהטיפוס? מרעב ומטיפוס ומקור ומכל מה שהצטבר במשך כל שנות המלחמה. את היית ילדה צייתנית? היו אומרים לך תעשי ככה, היית מיד עושה? או שאת זוכרת עצמך מתמרדת בתנאים האלה? לא, לא זוכרת שהתמרדתי, לא זוכרת את עצמי עושה משהו בכלל. תראי, את סיפרת קודם, פסיבית את לא היית, את מצילה את עצמך עוד בגטו. כן, או שם התרוצצתי, אני זוכרת שהיינו מתרוצצים עם הילדים. את גילית שם יוזמה ופעילות, זה מדהים, את היית ממש פעוטה קטנה. אבל בשלב הזה אני כבר לא הלכתי, אני כבר לא יכולתי ללכת בכלל. את היית, מה זאת אומרת? ממש לא יכולת ללכת? לא יכולתי ללכת. בגלל המחלה? בגלל הרעב, בגלל רככת הייתה לי הכל. אז איך את זזה ממקום למקום? לא זזתי. לא זזה? לא. שרועה שם על הרצפה? אמא שלי הייתה נושאת אותי אם הייתי צריכה, אני לא יודעת. אמא עבדה שם או שלא? לא, שם לא עבדו. אף אחד לא עובד שם? זה מחנה מוות. אנחנו כבר לקראת סוף המלחמה, את רואה שם בטח מראות נוראים. שבשבילך זה חלק מהחיים. בשבילי הם כבר לא היו נוראים, זה היה חלק מההוויה. גם שם היו מסדרים?
לא, אני לא זוכרת שם מסדרים, כלום. את זוכרת יהודים שם שמדברים בשפה אחרת מלבד פולנית? את זוכרת בליל של שפות או לא זוכרת. לא זוכרת? לא, והאוזן שלי הייתה קרויה לשפות, זאת אומרת, אני כבר הבנתי גרמנית בשלב הזה, וכבר הבנתי פולנית, וגם יידיש, זאת אומרת, גם, למרות שלא דיברו איתי אף פעם בשפות האלה. קלטת את השפות כן, האלה. כן. עד שהבריטים נכנסו, הבריטים... יש לך עוד איזשהו זיכרון מברגן בלזן? מלבד מה שסיפרת? לא, אני זוכרת שהיה רעב מצמית. שם האמא כבר לא עובדת, אז היא גם לא יכולה לארגן אקסטרות של מזון, נכון? שום דבר, כן. והיא כבר בעצמה במצב כנראה... חולה מאוד. כן. ובאיזשהו שלב, ב-15 באפריל, 45, נכנסו הבריטים, והעבירו אותנו למשהו שהם קראו בית חולים כביכול. היה בקרבת מקום, היה כנראה איזה מחנה של גרמנים. אז העבירו אותנו לאקסרקטינים שם של הגרמנים, שהיו מבני אבן וכאלה, והפכו את זה לבית חולים גדול. העבירו את כל השוהים במחנה. את זוכרת שמחה מהרגע הזה? כן, אני זוכרת שמחה, ואני זוכרת שישבתי ודיברתי, איזשהו שלב דיברתי משהו עם ילדה, ודיברנו על ארץ ישראל, ושיש תפוזים, ואוכל זה היה העניין. את הבנת שקורה משהו טוב מאוד סביבך, כן, נכון? כן, את כבר הבנת כן, שיכולת כן, להבין כן, מה זה כן. שחרור, מה זה... כן. את כבר בת 5-6? קרוב ל6. קרוב ל-6. אפריל, אני נולדתי ביוני. את עדיין לא הולכת, את לא עומדת על הרגליים. אני לא... כשהבריטים נכנסים... אני לא יכולתי ללכת. אני שמעתי שהם היו צריכים להיכנס לי עם מסכות גז, כי הסירחון שמה של הגוויות שהיו מושלכות מסביב היה כל כך נורא. והזוהמה והטיפוס מעיים, שלשולים והכל, זה היה פשוט משהו שבכלל קשה לדמיין ולתאר. והעבירו אותנו, אני זוכרת שלקחו אותנו על אלונקה, את אמא שלי ואותי, ואמא שלי עוד דאגה שלא יפרידו בינינו, והיא קראה בשמי בדרך. אבל לפני זה, לפני שהעבירו אותנו, הלכנו לחפש את סבתא שלי, שאמא שלי ידעה שנמצאת באותו מחנה, והיא נשאה אותי על הידיים. ובדרך ראיתי שם איזה ביטן שגוויות היו מושלכות עד הגג שלו. זה מין מראה כזה שנחרט לי בזיכרון. מצאנו את סבתא שלי, היא הייתה במצב מאוד מאוד קשה. וגם דודה שלי, גם הבת שלה, האחות של אמא שלי הייתה שם. וגם גיסתה. גיסתה של אמי. סבתא שלי הייתה מאוד חולה. ונפגשנו שם, ואחר כך חזרנו לצריף ששהינו בו, ובאיזשהו שלב העבירו אותנו כביכול לבית החולים הזה, ושם אמא שלי נפטרה תוך כמה ימים. ואני נשארתי לבד. ואני זוכרת שהכניסו אותי לאיזה חדר, היו שם 2 בנים, הם קיבלו איזה חבילות של מזון ועשו צחוק. אני זוכרת שהם עשו ממני צחוק. ולא היה לי אף אחד שם. לא ידעתי איפה מישהו נמצא, לא שום כלום. הייתי מנותקת לגמרי. את הבנת שאמא לא בחיים? כן. את זה הבנת. בוודאי. כן. את לא זוכרת איזה מבוגר שמנסה ככה... באיזשהו שלב מישהי באה, ואני לא יודעת מי, למרות שהיא פגשה אותי לפני כמה שנים ואמרה לי אני, אבל יש לי איזושהי מין הדחקה שכל האנשים שמגיעים משם, אני לא זוכרת אותם. והיא שאלה אותי, את רוצה לראות את סבתא שלך? אמרתי שכן, היא לקחה אותי על הידיים, לקחה אותי לסבתא שלי. ואחר כך עברנו. סבתא שלך קצת התאוששה, את סיפרת שהיא הייתה מאוד מאוד חולה. כן,
כן. העבירו גם אותה לבית חולים וטיפלו בה מה שהיה צריך לטפל, והיא התאוששה. והדודה שלי הייתה פעלתנית. היא החליטה שהיא לא תשב שם עם כל הפליטים יחד, והיא החליטה שהיא תלך לעבוד. אז היא עבדה כמזכירה, היא ידעה כמה מילים באנגלית, היא ידעה קצת אנגלית, והיא התחילה לעבוד כמזכירה אצל האנגלים. אז היו לה, מאחר שהייתה פעילה, אז היו לה גם קצת קשרים וזה. ואני גרתי עם הסבתא והדודה, באחד מהביתנים האלה, הגרמניים. באיזה מצב נפשי את היית אז, את חושבת? אני מבינה שאת לא זוכרת ממש, נכון? אני הלכתי שם כנראה לאיזה בית ספר. אין לי שום תמונה של בית ספר, אין לי שום תמונה של מורה. זה חור שחור, אני לא זוכרת כלום. דווקא התקופה של אחרי השחרור היא חור שחור. אז את מאבדת את אמא שלך. אני זוכרת שהאנשים התנפלו בצורה פרועה על אוכל, שהגיעה אספקה, והרבה מהם מתו כתוצאה מזה. ואני זוכרת שהלכתי לבית ספר, והייתי מאוד חולה. הכניסו אותי שם לכזה infirmary, כזה בית חולים. אני חושבת שהייתה לי אדמת, אבל האדמת עליי הייתה מחלה מאוד קשה במצב שהייתי בו. את כבר התחלת ללכת? את היית מסוגלת כבר ללכת? כן, כבר הלכתי. אני חושבת, כבר הלכתי. והייתה לי רככת, אז קיבלתי כל מיני שמן דגים וכל מיני מזון וכל מיני דברים כאלה. ושחפת. והשלב הבא היה שלא רציתי לאכול. אז סבתא שלי הייתה צריכה להיות מוטרדת אם אני אוכלת שם בבית הספר, נתנו אוכל בבית הספר. זה אני זוכרת חדר האוכל. אני לא זוכרת כיתת בית ספר. סבתא שלך, מבחינתך אז הייתה בן אדם קרוב? כן. סבתא שאת הכרת מהמינקות, נכון? כן, כן. היא הייתה הבן אדם הכי קרוב שהיה לי בשלב זה, כן. סבתא שלי ודודה שלי. את זוכרת באותו שלב געגועים לאמא? שאת שואלת איפה אמא, שאת רוצה את אמא, או שאת לא העזת? אני לא זוכרת את עצמי מדברת, אבל סבתא שלי דיברה רבות על אמא שלי. היא הפכה למשהו כזה כמעט אלוהי, כן? אמא. כן. והם תמיד היו מדברים עליה בכל הסופרלטיבים האפשריים. שהייתה כל כך טובה, ושהייתה כל כך יפה, שידעה לעשות כך, וידעה לעשות כך. כשאת חושבת על זה היום, אמא כנראה הייתה חולה כבר עוד בזמן המלחמה. בוודאי, כן. היא ממש החזיקה מעמד. היא סחבה כדי להציל אותי. כדי להציל אותך. כן. הייתה מוותרת על הארוחות שלה, אני בטוחה בזה. אחרת אני לא הייתי שורדת. זאת אומרת, אם אמא הייתה מתה, נניח שבועיים לפני הסיום, יכול להיות שגם את לא היית שורדת. קרוב לוודאי, כן. כי גם את כבר היית מאוד מאוד חולה. נכון. ואין לי שום תמונה של בית ספר, אני לא זוכרת שלמדתי בכיתה, אני לא זוכרת שום כזה מערך פרונטלי שעומדת מורה או מורה לפניי. אני זוכרת שבאיזשהו שלב אבא שלי הגיע לשם, והוא סיפר את הסיפור. כמה זמן אחרי השחרור אבא מגיע, את יודעת? לא. הוא היה צריך לגנוב את כל הגבולות מהכיבוש הסובייטי, זאת אומרת פולניה, בחזרה לגרמניה, לאזור הבריטי. את יודעת, את יכולה לספר לנו בקצרה מה קרה לאבא? איך אבא שרד את אותם שנים? אני לא ממש יודעת. אני יודעת שהוא היה בבוכנוולד ובעוד איזשהו מחנה. אני חושבת שהוא היה, חלק מהזמן הוא היה עם הסבא מצד אמא דווקא, נדמה לי, עד שהוא מת. אני לא בטוחה בדברים האלה. את זוכרת את הפגישה עם אמא? כן. את יכולה לתאר לנו? כמובן היה מאוד אמוציונלי. מצידו, לא כל כך מצידי, כי אני הייתי די אטומה בשלב זה של חיי.
והוא היה בחור צעיר, והוא התחיל להסתובב שם, כי לא היה לו מה לעשות שם בתוך המחנה הזה. אז הוא היה נוסע קצת על פני גרמניה, והיה נוסע וחוזר ומסתובב. עד שקיבלנו את הסרטיפיקט לעלות לארץ, עם אבא. עכשיו, הדודה נסעה באיזשהו שלב בחזרה לפולניה, היא פגשה ידיד נעורים. היא הייתה נשואה קודם למישהו שהיה מבוגר ממנה בשנים, והוא לא שרד את השואה. והיא פגשה ידיד נעורים והם התחתנו ונסעו לפולניה. הוא קיבל שם איזו משרה, אני חושבת בחברת חשמל או משהו באחת מהערים. ואז הם החליטו שוב לחזור לגרמניה, ונולדה בדודתי, יש לי בדודה שנולדה בברגן-בלזן. אני זוכרת שהתקנאתי בבדודתי בתינוקת, שדאגו לה ודאגו שיהיה לה זה ושיהיה לה זה. ואחר כך, ב-47, הגענו. עד אז את עם אבא וסבתא שם בברגן? אבא יותר הסתובב עם סבתא ועם סבתא. הדודה, כן, עם סבתא. סבתא.